אבל זה, צריך לדעת שזה במאמר מוסגר, זה לא לגמרי מדויק. למה? כי לא תמיד צריך לנגף. דעת מרן השולחן ערוך בסימן קנ"ח, סעיף י"ג, שבנטילות שלנו בדרך כלל לא צריך לנגף. מה אני מתכוון? איך? זאת אומרת, למה ניגוב חלק המצווה? למה באמת ניגוב חלק המצווה? אז יש בזה כמה טעמים. דעת מרן השולחן ערוך שלמה ניגוב חלק המצווה? כיוון שכשאתה לקחת את הידיים שלך, הידיים שלך הם טמאות, נכון? נתנת אותם? המים נהיו טמאים! אני רוצה שהמים שיהיו טמאים ינגבו ולא יהיו על הידיים שלך. אז לכן, כשאתה לא ניגבת אותם עדיין, עדיין כביכול לא תיארת לגמרי את הידיים, אתה לא לגמרי טהור, כי עדיין יש לך פה מים טמאים שנמצאים לך על הידיים. אז קודם כל תנגב את הידיים, תוריד את המים הטמאים, ואז נגמר מעשה הנטילה. זה אתה. אבל, אומר מרן השולחן ערוך, כל זה בפחות אחד נוטל ידיים, כשיש לו רביעית אחת, והוא נוטל על שתי הידיים ורביעית. אז זה אומר שכל יד כמה קיבלה? חצי רביעית. אז חצי רביעית, כשנוגע ביד שלך, נהיה טמא. אבל אם היום בזמננו, למשל, למשל, תנסו לטול ידיים ברביעית. רביעית זה בערך חצי כוס כזאת. חצי כוס כזאת בערך. תנסה לטול שתי ידיים ברביעית כזאת, כבר שואל המשנה ברורה, איך אפשר לטול ידיים כזה דבר? הוא שואל. איך? וגם כמה, נכון? אתה יודע, יש בהלכה סיפור שכמה אנשים נוטלים באותו רביעית. אחד נותן מהשני. איך אפשר? אבל הבור הלכה שואל את זה, כן? הבור הלכה במשנה ברורה שואל את זה. אבל כך כתוב, שאפשר מעיקר הדין ברביעית, אפשר, יש מציאות שאפשר. בוא נגיד שהוא עשה כוס שלם, שזה רביעית גדולה, כן? אבל כל יד כמה קיבלה, פחות מרביעית. זה נהיה טמא. אבל אומר השולחן ערוך, אם לקחת רביעית שלמה ונטלת על כל יד, זה כבר דומה לטהרה של מקווה, ככה כתוב, כן? וכיוון שזה דומה לטהרה של מקווה, מקווה אף פעם לא נטמא, נכון? בן אדם טמא נכנס למקווה, המקווה נהיה טמא, לא? אז כשהוא נוטל רביעית על כל יד, שזה בעצם המצוות ששכיחה בזמננו, הוא לוקח ספר גדול, נטלה גדולה, יש שם איזה 5-6 רביעיות, כן? הוא נוטל על כל יד לפחות 3 רביעיות, כן? וכל יד, היא נהייתה טהורה לגמרי, וגם המים שעליה טהורים. אומר השולחן ערוך, בכזה מקרה לא צריך לנגב. באמת, בכזה מקרה לא צריך לנגב. דעת מרן השולחן ערוך, יש כאלה שחולקים באחרונים, אבל דעת מרן, שאם אחד נטל כל יד רביעית, המים טהורים, ולא צריך לנגב אותו. כן? לכן הטעם הזה של ניגוב הוא חלק מהמצווה, זה לא בכל המקרים. או, אז לפי מרן יכול. אבל יש מה, אנחנו צריכים לדעת להקפיד על משנה ברורה מביאים האחרונים. או, אז משנה ברורה מביאים האחרונים, שכיוון שהידיים רטובות, זה עושה את הלחם מאוס, וזה גם כן קפידה לא לעשות את זה. לכן לנגבה. אבל, זה כתוב באחרונים. מי שנתקע נגיד בזה, יעשה ככה, יוריד את הידיים שלו כמה שיהיה פחות מים, אבל, וככה יוכל את הלחם. יקפיד שיהיה פחות, כמה שיותר פחות מים, כן? אבל על כל פנים, הניגוב הוא לא חלק מהמצווה. לכן להגיד את הטעם הזה שהניגוב חלק מהמצווה, זה, הפוסקים אומרים שלפעמים זה לא הניגוב, אבל על כל פנים יש לנו שתי טעמים. כן? שתי טעמים, זה נראה עוד רגע זה איך זה נוגע לעניין, לעניין הדיבור שאנחנו רוצים לדון, אם מותר לו לדבר או לא. אז שתי טעמים הביאו הראשונים, כתוב בתוספות כבר. שתי טעמים. למה בנטילת ידיים אני מברך אחרי הברכה, אחרי הנטילה? אמרנו שתי טעמים. טעם אחד בגלל שמה? שתקנו. שכיוון שהידיים שלו לא תמיד נקיות, אז מה? קודם כל תיטול. ואז הידיים שלך יהיו נקיות, ואז אתה יכול לברך בצורה מכובדת. יוצא לפי הטעם הראשון הזה, שבאמת חז"ל תיקנו שנטילה על ידיים שונה מכל המצוות. כל המצוות מברך עליהם עובר לעשייתן. פה, לפי הטעם הזה של הראשונים, חז"ל ונטילה על ידיים תיקנו שזה לא יהיה עובר לעשייתן. שזה יהיה אחרי המצווה. ולמה? כדי שהידיים שלו יהיו יותר מכובדות בשעת הברכה. זה טעם ראשון. להלכה, להלכה, להלכה אני לא מכיר, להלכה. זאת אומרת, בשולחן ערוך עוד רגע נראה את הלשון של השולחן ערוך, אולי בשולחן ערוך כתוב קצת כמו שכבודו אומר. עוד רגע נראה את הלשון, אני אגיד את זה. על כל פנים, זה הטעם הראשון. הטעם השני זה שהניגוב הוא חלק מהמצווה, ואז יוצא שהברכה היא עובר לעשייתם. זאת אומרת שלפי הטעם השני, באמת, גם נטילת ידיים, גם נטילת ידיים, מברך עליה עובר לעשייתם. כיוון שזה נקרא עובר לעשייתן, כיוון שהניגוב עדיין לא חלק מהמצווה, מובן? יפה. עכשיו בואו נראה מה מרן השולחן ערוך פסק, כן? אומר השולחן ערוך, מברך קודם נטילה, קודם נטילה, שכל המצוות מברך עליהם עובר לעשייתן.
אז באמת אומר מה שולחן ערוך, בעיקר הדין, צריך לברך קודם על התהילה בכלל. אבל נהגו לברך אחר הנטילה, כן? נהגו לברך אחר הנטילה. משום, זה פעמים שאין ידיו נקיות. ומפני כך, מברכים עליהם אחר ששפשף ידיו כבר, שכבר ידיו נקיות, כן? קודם שיטיל עליהם מים שני. אומר מה אמרנו שולחן ערוך, אני עושה פה עכשיו סוג של פשרה כזאת. קודם כל איך הוא מקדים? נהגו שלא לברך עד אחר נטילה, משום דה פעמים שאין ידיו נקיות. אז איזה טעם זה? הראשון או השני? הוא אומר, לברך למה? כיוון שידיים שלך לא נקיות. זה הטעם הראשון. זה לא בגלל שאני גוף חלק המצווה. מרן השולחן ערוך לא מעתיק את זה. הוא לא מבין שאני גוף חלק במצווה. הוא רק אומר שלמה נהגו לברך אחרי? כיוון שהידיים שלך לא נקיות. כן? יפה. אומר השולחן ערוך, עכשיו אני רוצה לעשות לכם פשרה. ומפני כך מברכים עליהם, אחר ששפשף ידיו, שכבר ידיו נקיות, קודם שיטיל עליהם מים שניים. אנחנו לא מצוי כל כך לראות את זה. איזה מים שניים? לא מצוי כל כך לראות את זה, אבל בשולחן ערוך כתוב שעיקר נטילת, זאת אומרת, הצורה של נטילת הידיים הבסיסית, איך שכתוב בשולחן ערוך בהמשך, קודם כל לוקח טיפה מים, משפשף את הידיים שלו. רוחץ את הידיים שלו מכל מיני חציצה וכל מיני דברים. עכשיו הידיים שלו נקיות, אבל הידיים לא טהורות, כי הוא לא נטל אותם, הוא לא נטל עליהם רביעית, לא עושה שום דבר, הוא רק קודם כל שפשף אותם במים, ניקה את הידיים שלו. לוקח עכשיו סבל מים ונוטל את הידיים שלו. ככה הצורה של השולחן ערוך. היום אנחנו לא נוהגים את זה. אבל ככה כתוב. אז אומר מרן השולחן... אם הוא בבית, והוא שותף את הידיים וזה... חייב. שירותים. שירותים לא, נכון. לצאת משירותים וזה... נכון. אבל אנחנו מדברים על הלחם, אנחנו מדברים על לחם. לחם הוא חייב לתלה. עכשיו, זו הצורה הבסיסית של השולחן ערוך, קודם כל לנקות את הידיים ואז לטול ידיים. אומר מרן, אז באמת אני עושה לכם פשרה. אתם עדיין תברך, בעיקר הדין צריך לברך לפני בהתחלה. מברך, ואז הוא מתחיל לשפשף ולטול ידיים. אומר לו, קודם כל תשפשף, ואז הידיים שלך יהיו נקיות, אחרי שהן נקיות תברך עליהם, תברך על הנטילה, ואז תטול מים שניים. זה הפשרה של השולחן ערוך. אבל, בזמננו אנחנו לא עושים כך. בזמננו, אנחנו לא עושים שתי נטילות. אני לא יודע למה בדיוק, אבל אנחנו לא נוהגים את זה היום בזמן. כן? היום אנחנו לוקחים נטלה ונוטלים. אז היום אפשר לעשות את הפשרה הזאת, נכון? אבל אנחנו לא יכולים לעשות את הפשרה הזאת. אז מה אנחנו חוזרים? למה שאמר בהתחלה. נהגו שלא לברך עד אחר הנטילה, משום דברים שאין אדם נקיות. כיוון שהידיים שלנו לא נקיות לפעמים, אז לכן אנחנו מברכים אחרי הנטילה. זה כמו הטעם הראשון, נכון? לא בגלל שאני גוף חלק במצווה. זאת אומרת, הלכה למעשה, לפי מרן השולחן ערוך, אתה מברך אחרי הנטילה, כיוון שנטילת ידיים שונה מכל המצוות. נטילת ידיים היא, לא צריך לראות את זה, קודם כל נוטלים ואז מברכים, אפילו שזה לא עובר לעשייתם. שונה נטילת ידיים, יפה. אומר הרי מה? טעם נוסף. גם יכול לברך עליהם קודם ניגוב. למה? שגם הניגוב הוא מן המצווה. אומר הרי מה? עוד סיבה, למה אפשר לברך אחרי הניגוב, אחרי הנטילה? גם יכול לברך עליהם קודם ניגוב, שגם הניגוב מן המצווה. ומי קרובר לעשייתם? אומר הרי מה? אני מביא את הטעם השני. גם כן, לא רק הטעם הראשון של מרן נביא, אלא גם את הטעם השני, שהניגוב חלק מהמצווה, ולכן זה נקרא עובר לעשייתם. בסדר? אז... מבחין? ואז... אחרי זה מבחין. כן. יפה. אז זה הטעם... בבוקר אפשר לנגב אחרי זה, כן. בבוקר אפשר לנגב ואחרי זה לברך, כן. אפילו יש כאלה שאומרים שטוב יותר לנגב ואחרי זה לברך. אתה שואלים, אולי אני אכול. ככה עושים, בלחם, בלחם קודם כל לברך ואחרי זה לנגן. בבוקר קודם כל לנגן ואחרי זה לברך. מה זה לא, בבוקר עדיף, לא חייבים, בבוקר עדיף לנגן ואחרי זה לברך. אבל נטילת ידיים קודם כל לברך ואחרי זה לנגן.
בסדר? אתה יודע מה נגיד בשירותים? שירותים אין עם זה. כל פנים, עכשיו בואו אני רוצה לחשבן לגבי הדיבור שאנחנו רוצים לדון, האם אותנו לדבר. עכשיו, אנחנו יודעים, כל ברכה, אתה צריך להסמיך אותה למצווה, נכון? כל ברכה, אתה לא יכול לברך עליה כשהיא לא, אתה לא יכול לברך ואז לדבר, נכון? למה? כי זה כבר לא סמוך למצווה, נכון? אז אתה צריך קודם כל להסמיך, לברך. אתה מסך הדעת, אבל גם נגיד במקרה שהוא לא מסך דעתו, כן? אבל הוא רוצה עכשיו, הוא עכשיו רוצה ל... על כל פנים, עכשיו, הבן אדם עוזר, עכשיו, אנחנו, עכשיו, מה בעצם הכלל? מה בעצם הנושא פה? אנחנו רוצים שכל ברכה תהיה סמוכה למצווה, כן? אם אתה מדבר, היא לא סמוכה למצווה, נכון? אם אתה מדבר, היא לא סמוכה למצווה שלך. כשאתה עשית הפסק, אז אתה צריך קודם כל לברך, וכל המצוות כולם, ברגיל, מאחד הברך על הלולב. אתה צריך שזה יהיה סמוך למצווה. אם אתה דיברת, זה כבר לא נקרא סמוך. אם לא, זה לא סמוך, אז מילא אתה מפסיד את העניין של הסמיכות, ואתה צריך עוד פעם לברך. עכשיו, אם המצווה, אם נגיד, לא היה דין שהמצווה, שהברכה היא לפני המצווה, נגיד היום מברכים אחרי המצווה. נגיד היו מנענעים לולב, ואחרי זה מברכים, כן? נגיד, לא יצויר. שהיו מברכים, אחרי המצווה. היית יכול לדבר בין המצווה לברכה או לא? מה אתם אומרים? אני עכשיו מנענע לולב, אמרו לי, תנענע לולב, אחרי זה תברך. בין אני אנוע לו בברכה, אני יכול לברך? לדבר או לא? אבל הוא עדיין לא בירך, עוד פעם, אני אומר, בלו יצויר, אני אומר, לו יצויר, שהברכה הייתה אחרי המצווה. היו אומרים לי, תשמע, אתה צריך לנענע לולב, ואחריו לברך, להגיד תודה רבה להשם שנתת לך מצוות לולב. מצוות לולב. הייתי חושב אחרי ששמת אותו בנרתיק, אני יכול לברך על המדינת לולב. ככה, כן, ככה, חושב? עד הסוף אני הולך עם זה, אבל מה ההבדל אם זה לפני או אחרי? אבל מה ההבדל אם זה לפני או אחרי? למה אם זה לפני? למה אם זה לפני אתה מבין שאסור לך לדבר? אני אומר את העוגה, אני חושב את זה. כי אתה צריך את ולמה אם זה אחרי לא צריך לסבירות? ולמה אם זה אחרי לא צריך לסבירות? כבר סיימתי, יעלה ויבוא ויגיע... לא, אבל אתה גם צריך לסבירות. זה לא ככה. אתה גם צריך לסבירות. אם החזל היום מדגנים שהברכה תהיה אחרי המצווה, אז חזל היום אומרים, תשמע, אתה צריך לברך על המצווה, להגיד תודה על המצווה. אבל לא משנה דווקא לפני, אפשר גם אחרי. אבל אתה צריך שזה יהיה קשור למצווה. האם אתה לקחת את הלולב, שמת אותו בבית, עכשיו דיברת עם החבר שלך שעתיים, אתה רוצה לברך, על מה אתה מברך? המצווה כבר הלכה מזמן. ברכות השחר זה ברכות השבח, זה לא ברכה על משהו מסוים. יש לך ברכה, יש לנו הברכות מחולקות, יש ברכת המצוות, יש ברכת הנהנים ויש ברכת השבח. ברכת המצוות וברכת הנהנים זה על משהו מסוים. אתה מברך עכשיו על הלחם, אתה מברך על המצווה. אתה צריך שזה קשור למעשה שאתה עושה. ברכת השבח אתה משבח את השם שהוא נתן לך זוקף כפופים, כן? זה לא על משהו מסוים, כן? כתוב בשולחן ערוך שנהגו לברך סמוך כשהוא קם מהמיטה, כי זה כאילו קשור לזה שהוא קם. אבל זה לא דווקא על הקימה הזאת שאני קם, זה משהו כללי, על זה שהשם זוקף אותי ונותן לי ללכת, כן? שלא עשה לי גוי. זה משהו כללי, זה לא, כן? אז זה, אין לי משהו מסוים להסמיך אותו, אין לי בכלל משהו על מה צבי להתפיס אותו, אבל כשיש לי מצווה, אז אין הבדל אם הברכה הייתה לפני או אחרי. אם את חזל מתקנים שאני מברך על המשהו הזה, על המעשה הזה, אני צריך שזה יהיה קשור אליו. ושלא יהיה לי דיבור באמצע, ביניהם. אז זה לא משנה אם הברכה תהיה לפני, אוקיי? בסדר? עכשיו, בוא נראה להם תהיה די. אז כל המצוות זה רק נידון לו יצויה, כי למעשה אנחנו מברכים לפני, כן? אבל איפה אנחנו מברכים אחרי? בנטילת ידיים, נכון? נטילת ידיים הוא מברך אחרי. אומר לך, בן אדם, אני רוצה לדבר בין נטילת ידיים לברכה. הוא עכשיו נוטל ידיים. ואני עכשיו רוצה לברך, אני הולך לברך עוד רגע. בין הנטילה לברכה אני אדבר, אני אגיד לחבר שלי, בוא, תשים את תשים את החלה על השולחן. מותר או אסור? מה אומרים? אסור. זה הכל מקשה אחת. מי לפני הנטילה, עד אחרי הניבור, זה מקשה אחת. נו, אז לכן מה? הוא ידבר כבר מתחילת ה... יפה, יפה. אז אני אומר, אפילו מתחילת הנטילה. לא רק, אני אומר, יפה, אז כל שקט. אתה חזר לו. אתה חזר לו. אם לא נתן לו. אם לא נתן לו. ברגע שהיא לא, אמרת לך לו, אם לא יכול לדבר. אם הוא לא נתן לו, יכול לדבר. אבל אם הוא כבר התחיל איתו...
אם הוא כבר התחיל לטעול... הוא שומע מישהו מברך, לא יענה? אז אני שואל, לכאורה זה כמו אחד שבירך על הלולה, הוא שומע מבור. איך? אז אני אומר, אנחנו עכשיו עושים... רגע, לאט לאט לאט, בוא נעשה שנייה, סביבה סיגור אלה. רגע, לאט לאט, בוא נעשה רגע סדר. הוא עכשיו אוחז, הבן אדם הזה התחיל לטעול את הידיים שלו. הוא נותן, הוא רוצה לדבר עם החבר שלו, או שהוא שומע את החבר שלו מברך, הוא רוצה לנו תמיד. כן? אז בוא נראה לפי קטע הטעמים. לפי הטעם שאומר שהברכה, שעוד מעט, עוד רגע אתה תברך, היא הולכת על הנטילה של מקודם. היא לא הולכת על הניגוד. כן? אמרנו שיש טעם אחד שאומר. אמרנו שיש טעם שאומר. אמרנו רגע, נחזור רגע לעניין. אמרנו שהברכה שאתה מברך על נטילת ידיים, אשר קדושנו על נטילת ידיים, לפי טעם אחד זה הולך על מה? על הנטילה הראשונה, הנטילה הקודמת, לפי הטעם הראשון. לפי הטעם השני זה הולך על הניגוף, נכון? כן, השאלה על מה הברכה נתפסת. או שהיא נתפסת על הנטילה הקודמת, או שהיא נתפסת על הניגוף. הוא אוחז עכשיו בנטילה, הוא עדיין לא בירך. הוא רוצה לדבר עכשיו. סתם לדבר. או, תלוי, לפי את הטעם. לפי הטעם שאומר שהברכה שלך חוזרת על מה? על הנטילה, אתה לא יכול לדבר. כי אם הברכה הולכת על הנטילה הקודמת, אז זה כמו שאמרנו, זה כמו שאם חז"ל היו מתקנים שמברכים על הלולב אחרי הלולב. אז אמרנו שהוא לא יכול לדבר, כי זה הולך על הלולב הקודם, אתה לא יכול להפסיק ביניהם. אז גם פה, אם הנטילה, אם הברכה הולכת על הנטילה הקודמת, אם הברכה מברכת אתה מברך את הברכה על הנטילה שנטלת מקודם, ולא על הניגוב שאתה תנגב עוד מעט, אלא על הנטילה שנטלת מקודם, יוצא שהברכה שלי קשורה לנטילה. אז אני לא יכול לדבר ביניהם, אסור לי לדבר, לא רק אסור לי לדבר, גם אמן אני לא יכול להגיד. כיוון שזה כמו כל מצווה וכל ברכה שאני לא יכול להגיד אמן, בין הברכה למצווה, נכון? אני לא יכול להגיד אמן בין על נטילת לולב לבין הלולב, נכון? אני לא יכול להגיד אמן. ולא יכול להגיד אמן בין התפילין, אז גם פה, אם אני עכשיו נוטל ידיים, צריך להזהיר בזה, הרבה פעמים אנשים נכשלים בזה, שהם חושבים שהברכה, כאילו הנטילה מתחילה מהברכה והניגוף. לא, כבר מהנטילה, כיוון ששולחן ערוך פסק לנו, זה לא סתם טעם, זה טעם שמרן פסק אותו להלכה, שהברכה הולכת על הנטילה, לא על הניגוף בכלל, הולכת על הנטילה, כיוון שהיא הולכת, היא חוזרת על הנטילה, יוצא שהברכה שלך קשורה לנטילה, אם היא קשורה לנטילה, אתה לא יכול לדבר בין הנטילה לברכה. לכן מאז שהוא מתחיל לוקח את הספל, מאז שהוא לוקח את הספל, עד שהוא בירך, הוא לא יכול לדבר. כיוון שאתה מפסיק בין הנטילה לברכה, והברכה שלך הולכת על הנטילה. איך? לא, לקח את הספל, אני אתה צודק, מכילה, לא התכוונתי, אני לוקח סתם הרימות. והוא מתחיל לטעול, טיפה התחיל לשפוך, התחיל לשפוך על הידיים, כבר מהרגע הזה שהוא התחיל לשפוך על הידיים, הוא לא יכול לדבר. גם לא אמין. וגם לא אמין. נכון. אדם אחת. כן, נכון. אבל זה יותר קל. לגבי אמין, אם הוא יכול לנגב, הוא לא יכול לנגב. אם אחרי שהוא בריך, אפילו אמין לו. לא, אחרי שהוא נגב? כן, נגב. הוא יכול לנגב. כן, אם אתה יכול לנגב, שנייה. אז רגע, יפה. שנייה, ליד ליד. אני נהיה חצי עשית. אז אמרנו, הבן אדם הזה עכשיו התחיל אותו לידיים. יכול לדבר או לא יכול לדבר? לא. לא יכול לדבר. לענות אמן יכול לענות אמן? לא, לא יכול לענות אמן. עד, כי מאז שהוא נתחיל איתו לידיים, עד שהוא בירך, הוא עדיין הברכה קשורה לנטילה, והוא לא יכול אפילו להגיד אמן. שום דבר. זה עוד משהו. כן. במים האחרונים. במים הראשונים זה לא כך. יפה, עכשיו... עכשיו, אז זה אמרנו בשלב... זה אמרנו בשלב שהוא נוטל ידיים עד שהוא בירך. עכשיו, הוא בירך כבר. עדיין לא ניגב אבל. הוא בירך, ברוך אתה השם. לא נאמין. יפה, רגע, לאט לאט. הוא בירך, ברוך אתה השם. אשר כדי שלנו צטב וציוונו על נטילת ידיים. לא נאמין. פתאום הוא רואה... יכול לענות. יפה, יפה מאוד, יפה מאוד. יפה, יפה. האם הוא יכול לדבר אחרי הברכה לניגוב? איך? איך? לדבר או להגיד אמן, לא משנה, כן, נכון, שתי המקרים. אז תלוי בשתי הטעמים גם כן, אבל בהפוך. לפי הטעם שהברכה הולכת על הנטילה, עכשיו כבר גמרת את הסיפור שלך, יכול עכשיו כבר לדבר.
להגיד אמן לפחות, כן? נדבר אולי לא ראוי, אבל להגיד אמן לפחות, זה יכול. לפי הטעם שמביא הרמה, שאתה צריך לברך על הניגוף, והניגוף הוא חלק במצווה, אתה לא יכול לדבר. כי זה כמו ש... זה כמו שאתה... זה כאילו כמו שאתה מדבר בין על נתינת לולב ללולב. פה זה ממש ככה דומה. כי אתה חלם מברך, ועוד רגע אתה נגב, אז זה בדיוק, אתה מברך על המצווה. אתה לא יכול לדבר, גם לא להגיד אמן, נכון? ואומנם מרן השולחן ערוך לא מביא את זה, אבל הרבה מהראשונים פסקו את זה להלכה, הרמ"א מביא את זה, והרבה מהאחרונים חששו לזה. לכן, בוודאי ובוודאי שראוי מאוד, שגם אחרי שהוא ניגה, אחרי שהוא בירך, עד על ניגוף, הוא לא ידבר וגם לא יגיד אמן. כן? כיוון שהוא צריך לחשוש, שיכול להיות שהטעם העיקרי, את אחד הטעמים שניסק להלכה, זה הטעם שהניגוף זה חלק מהמצווה. אז ממילא, הוא גם לא יכול להגיד אמן. לכן יוצא ככה, שאומנם זה בגלל שתי טעמים, אבל הלכה למעשה, מאז שהוא התחיל איתו לידיים, עד אחרי, לא רק עד אחרי הברכה, אלא עד אחרי הניגוב, לא ידבר ולא יגיד אמן. כן? כיוון שבכל מקום שהוא נמצא, יש לו שם טעם אחד שאומר לו אל תעשת, נכון? לפני הברכה יש לו את הטעם שאומר שהברכה הולכת על הנטילה, ואחרי הברכה יש לו את הטעם שאומר שהברכה הולכת על הניגוב. כל אחד, כל, כן, חלק מהראשונים אומרים לו ככה, חלק מהראשונים אומרים לו ככה, חלק מהפוסקים אומרים ככה, חלק מהפוסקים. אז לכן לא צריך לחשוש, יש גם כלל, ספק אמן לכולה. ספק אמן לכולה זה כלל, כן? פרי מגדי אומר כלל, ספק אמן לכולה. אם אתה מסופק, אם צריך לענות אמן, כן? כמו פה, אנחנו מסופקים איזה טעם בדיוק נסק, כן? ספק אמן לכולה, לא עונים אמן, כן? ואחרי הניגור עד למציאה. עכשיו, זה דבר על הנטילה. עכשיו נחזור, עכשיו אנחנו בכלל לא קשור להפסיקים, זה בכלל משהו אחר. זה בכלל בסימן אחר. זה סימן שנקרא, לא להסמיך, יש כלל שנקרא תכף לנטילה. ברכה. ברכה. יש מחלוקת ראשונים, מה הכוונה תכף לנטילה ברכה? על איזה נטילה זה הולך בכלל? יש כאלה אומרים שזה הולך על מים אחרונים. אבל כיוון שאנחנו חוששים לשיטות שזה הולך על הנטילה הראשונה, לכן אומר השולחן ערוך בסימן קופסא מחווה, יש אומרים שאין צריך להיזהר מלהפסיק בין נטילה להמוציא, ויש אומרים שצריך להיזהר, וטוב להיזהר. פה זה דין חדש, זה לא דין הפסק, הפסק בין הברכה לנטילה. השאלה אם הם אוחזים בנטילה. אלה שכבר נטלו, או, אז אני אומר, אז פה אנחנו יכולים, יש פה נדון אחר, ויש לנו כלל שתכף לנטילה ברכה, ולפי חלק מהראשונים הכוונה היא, שהכוונה היא שתכף לנטילה של ידיים ראשונים. בריקת המוציא, אתה צריך להסמיך את זה, אז לכן צריך שלא לדבר. אבל פה, ודאי שהוא יכול להגיד אמן, כיוון שפה זה לא דיני הפסק, כן? ואנחנו לא מדברים מדיני הפסק. הפסק, כשאתה בא לדון הפסק בין הברכה למצווה ובין הברכה לאכילה, שם אם היית אמן, הפסקת. עשית נתק בין הברכה לבין המצווה שלך. פה אתה צריך שהם יהיו קרובים אחד לשני, כן? אז מותר לי לענות אמן. אני צריך רק שהנטילה עדיין תהיה קרובה למוציא לך מן הארץ. אם היא קרובה, סך הכל באמצע אני רק אמרתי אמן, זה כבר, זה לא בעיה של הפסק. לדבר, כתוב שלא ישיח דעת, שזה יהיה כמה שיותר סמוך, לכן לא נדבר. אבל להגיד אמן הוא ודאי יכול להגיד אמן. ולא רק זה, גם אחד שדיבר דברי חולין, הוא לא עכשיו התבטא לו על נטילה. זה לא כמו אחד שדיבר בין ברכת המצוות לבין אחד... אם זה קשור לסעודה, זה לא יפה. אם זה קשור, אבל אם זה לא קשור, ואם הוא דיבר משהו שלא קשור לסעודה, אז אמנם זה לא טוב שהוא עשה את זה. אבל זה לא הפסק, הוא לא ביטל לעצמו את הנטילה. זה לא כמו אחד שבירך על הלולב ובא קצת דיבר ואז לקח את הלולב, עושה את הברכה. הוא צריך לברך עוד פעם. כן, אחד שדיבר בין המוציא לחם מן הארץ, התחיל לדבר, סתם לפטפט, לא קשור לסעודה, עכשיו הוא רוצה לאכול את הלחם, לא, הוא צריך לברך עוד פעם. פה זה לא קשור. בין הנטילה, אחרי שהוא ניגב. זה שתי ברכות פה, נטילת לולב, זה כן, פה זה משהו אחר, פה יש מערכת אחרת. זה משהו אחר, פה אחרי שניגבת, ואתה יושב לחכות לסעודה, אתה מחכה עד שהמוציא יגיע, פה כתוב בשולחן ערוך, טוב להיזהר. זה רק טוב, זה לא דין שאם הוא עשה את זה הוא ביטל. טוב להיזהר. עדיף וראוי שתיזהר ולא תדבר, כן? אבל, אם הוא דיבר הוא לא ביטל. ולא רק שאם הוא דיבר הוא לא ביטל, באמן, הוא חייב לענות אמן. כן? כל סוגי אמנים, וגם ברוך הוא ברוך שמו, כן? כל מיני דברים שהם דברים שבקדושה יכול לענות. אבל לא לדבר דברי חולין, שזה עדיפות, כן? אמרתי, זה עדיפות, זה לא דין גמור. אני פעם ראיתי איזה מישהו שראיתי שהוא כן מקל בזה, הוא אומר, תביאו את זה, תביאו את זה, תביאו פה, תביאו שם, הוא מקל בזה יותר. אבל
אבל בין מה שיותר חמור, זה בעיני אנשים זה הפוך. אנשים חושבים שלדבר תוך כדי הנטילה זה אפשר, ובין הניגוב למוציא כשמחכים בסעודה, הם לא מדברים מילה. זה בדיוק הפוך. בין הניגוב לנטילה מוציא זה יותר קל. זה טוב להיזהר. ויגיד אמן, יכולה להגיד אמן, חייב להגיד אמן, ברוך הוא ברוך שמו. אבל בתוך כדי הנטילה, אסור לך לענות אמן. אסור לך לדבר. כיוון ששמה זה, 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 זה הלכות הסקים של בין ברכה למצווה. פה זה הלכות סמיכות שצריך שיהיה סמוך הנטילה להמוציא לכם לארץ. אבל, וגם זה, זה רק טוב לזה. אבל פה שאתה מדבר איתי על הלכות של הסקים, זה דין גמור, והוא חייב להקפיד, להיזהר שלא יהיה הפסק בין הנטילה לברכה, ולכן שמה אסור לו לדבר וגם לא להגיד אמן. מובן? ברור? סיכום הדברים. מה שאנחנו צריכים להזהיר ולהזהיר את עצמנו ולהזהיר את האחרים הרבה מזה למכשול. כן? כל הנטילת ידיים, מאז שהוא התחיל לטול ידיים עד סוף הנטילה, שלא ידבר. ולמה? אמרנו בגלל שנטילת ידיים שונה. התחלנו מזה שנטילת ידיים עובר לעשייתן, בכל המצוות עובר לעשייתן, כן? ואמרנו שנטילת ידיים היא שונה, שזה לא ממש עובר לעשייתן. אמרנו שתי טעמים בראשונים, למה נטילת ידיים היא שונה? או בגלל שמה? שבאמת לא צריך עובר לעשייתן. כיוון שחז"ל תקנו, כי הרבה פעמים הידיים מלוכלכות, לכן לא צריך עובר לעשייתן. ואז אם היא לא צריך עובר לעשייתן, הברכה הולכת על מה? על הנטילה הראשונה, אם לא צריך עובר לעשייתן, נכון? אבל זה לפי טעם אחד. לפי טעם שני, כן צריך עובר לעשייתן בנטילת ידיים. ואיפה העובר לעשייתן? בזה שהוא מנגב, כן? אז זה היה שתי הטעמים. אמרנו, נפקא מינה בין שתי הטעמים, האם הוא יכול לדבר? לפי הטעם שהברכה הולכת על הנטילה, אז הוא יכול לדבר אחרי הברכה. אבל לפני הברכה הוא לא יכול לדבר. לפי הטעם שהברכה הולכת על הניגוב. עד שלא ינגב, אסור לדבר. או, אז לפני הברכה הוא יכול לדבר, אבל בין הברכה לניגוב הוא לא יכול לדבר. זה היה שתי הטעמים. להלכה, מרן הביא טעם אחד, הרי מה הביא טעם שני? כיוון שהפוסקים הביאו את שתי הטעמים להלכה, אנחנו צריכים לחשוש לשתיהם. כיוון שצריך לחשוש לשתיהם, לא ידבר. אבל צריך לציין בשולי הדברים שיש מנהג, אני לא יודע אם הוא קיים, אם רואים אותם, אם הוא כל כך, אולי אצל תימנים או משהו. יש כזה מנהג, אולי אצל, אני חושב שאצל המרוקאים, גם יש כאלה מנהג שנוהגים ככה, שאחרי שנותנים ידיים, אומרים, שאו ידיכם קודש, וברכו את השם. מוכר המנהג הזה? לפעמים אני שומע. לפעמים יש כאלה שנותנים, אומרים, שאו ידיכם קודש, וברכו את השם, ואז מברכים על נטילת ידיים. איך? שמה? מה, פסוק אחר שאומרים? לא, פסוק אחר, אבל אתה אומר, אבל אם כן מדברים. יפה, עכשיו פה, אז ככה, מי שנהג, נהג. לפני הנטיל, לפני הברכה? לא, זה לפני המוציא. לפני המוציא. לפני המוציא, אבל לפני המוציא אמרנו שזה יותר קל לדבר, זה לא כזה איסור לדבר. וגם דברים שבקדושה ודאי שאפשר. עכשיו מה שאומרים, אני יכול לך לסבר, הוא פותח את דרך המצאה האחרונה לרצון. יותר קל. זה נכון, זה מותר. אבל בין הברכה לנטילה, זה אמרנו שזה איסור. זה איסורים של הפסק, כן? אם הוא עכשיו אומר, נוטל ידיים, אמרנו שאסור לו לדבר. אז איך הוא אומר, סוי ידיכם קודש וברכו את השם? כן? איך הוא אומר את זה? אז באמת מי שלא נהג, שלא יעשה את זה. מי שלא נהג, שלא יתחיל לנהוג את זה. למה? אתה מתחיל לנהוג חסידות, אבל זה חומרה שיש בה כולה. כי אתה עכשיו מדבר, כן? ובא... אני אומר גם, שאתה עושה ביום שישי, יש לך את ה... שאתה מברך על נטילת ידיים, יש לך ברכה בעבודת השם. שני הנטילה. שהוא בעל הכל, אתה מכוון את הכל. אבל לפני הנטילה. אבל לפני הנטילה, לא. לא, יפה. אז אני אומר, יש כאלה שהיו נוהגים ויש כאלה שנוהגים. אני רק מסיים את כל הברכות של הילדים והכל, וגם את זה, הם כבר גומרים, כולם גומרים. אמת, אבל כל זה לפני הנטילה. יש כאלה שנוהגים, אמרתי, יש כאלה שנוהגים שאחרי שנותנים ידיים, איך? אחרי הנטילה לפני הברכה. אחרי הנטילה לפני הברכה, אורי סוידכם קודם. ואז ברור. זה, אמרתי ככה. אני חייב להגיד משהו יפה. הייתי ב... אני מדבר איתך לפני... 30 שנה. לא, 25 שנה, אפשר להגיד. לא. לא, אפילו פחות. 20 שנה.
כן. אני באתי לה, הילדים לא עלו לבעים מדחת שאני נותן להם. ואני אומר, הרי אני מגיש להשתי וזה. פתאום הגננת של הילד, אמרתי לה, היא דתיה, והבדה הם היו בצל דתי. אז היא אומרת, כשאתה רוצה את סם עיניים, שהם יוכלו את זה, אתה מברך אותם בברכת כהנים, יש 15 מילים. אתה כהן? לא משנה, גם כל אחד יכול לברך את הילדים שלו בברכת כהן. אז אני אומר, כשאני אומר לאשתי יש ערך שאני מניע את זה, יברך השם וישמרך. אני אומר לה, ככה אני אומר לה. אז כולם מסתכלים להם, הם מחכים, הם מחכים, מחכים לברכה. אתה מוכן, מה? עד שהוא מחכים לכולם אחרי זה הוא חכם? לא, לא, אני נגעתי כבר בבא. אבל רבנו, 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 רק רוצה להגיד לך משהו אחד. אמנם הרבצת את הלעיסה, כן? אבל בלעת או לא? בלעת או לא? כשאתה אוכל את הלחם, לפני שאתה אומר להם, יברך השם וישמרך. ברור. בלעת או רק לאסת? אני אומר להם, אתם רוצים? כן, אבל בלעת כבר אתה... אבל בלעת את הלחם או רק לאסת אותו? לא, לא, בלעתי לברור. בלע? אחרי זה אני נותן להם. מה דעת, אתה רוצה שאני אחר זה יחנה? אני מנסה לך. אתה משעשע אותנו לכבוד ראש חודש. מה הבא? אתה משעשע אותנו לכבוד ראש חודש. אתה משעשע, אנחנו אומרים את זה דיבור. כן, נכון, נכון. אבא היה מתחיל במילה לדיבור. כן, כן, נכון. לפחות בסוף. אני תמיד תניע אני לכל שעור אבא. כל פנים, אז אני אומר ככה, עשו ידיכם. עשו ידיכם קודם, שברכו את השם. כשהוא אומר את המילים, עשו ידיכם קודם, שברכו את השם. אז ככה, מי שלא נהג את זה, שלא ינהג את זה. למה? כיוון שכשהוא נטל ידיים, אז מה אסור לו לדבר? אפילו להגיד אמן לא יכול לדבר, להגיד אמן, כן? אז להגיד... אז מילא שאו ידיכם קודש, אז מילא להגיד שאו ידיכם קודש, זה בעיה. כיוון שעכשיו מדבר בין הנטילה לבין הברכה. אבל יש כאלה שמיישבים את המנהג, מי שנהג את זה, שם שם במנהג שלו, אני לא בא לעקור מנהגים, כן? אבל למה מי שנהג אפשר ליישב את זה? כיוון שזה דומה לאחד שמדבר בענייני הנטילה. כיוון ששאו ידיכם קודש וברכו את השם, כאילו הוא בא להגיד, אני עכשיו, אני מדבר על הברכה שאני הולך לברך את השם, שאו ידיכם קודש וברכו את השם. אני כאילו מקדים איזה פתיח לברכה שאני הולך לברך. כיוון שאני מקדים משהו שקשור לברכה, בזה אני אומר, זה לא ממש הפסק. זה כמו אחד שאומר, תביאו מלח, שזה קשור לסעודה, נכון? אחד שאומר, תביאו את הלך, זה קשור לסעודה שזה לא הפסק, בדיעבד. אפילו שלכתחילה לא ראוי לעשות את זה. אז גם שאו ידיכם קודש וברכו את השם, כיוון שזה קשור לברכה, אז לכן זה לא נקרא הפסיק. לכן מי שנהג, אי אפשר להגיד לו, אתה מפסיק, אתה מדבר, ואתה עכשיו צריך לברך עוד פעם. אני לא יודע שנייה רבה. אבל מחילה שנייה אחת, אני אקבור את המשפט. אני יכול ללכת לסבר. זה לפני המוציא, זה לא נכון לדבר נטילה. אני יכול ללכת לסבר את זה במוציא, אנחנו נדבר עכשיו בנטילה. הוא עכשיו... אחרי הנטילה. אחרי הנטילה, הוא אומר, אני יכול. אבל פה תוך כדי הנטילה, הוא אומר שהוא יהיה לכם קודש. זה דבר לא טוב. כי תוך כדי הנטילה אסור לו לדבר. אבל כיוון אם הוא נהג, מי שנהג, נהג. למה? כיוון שזה בעניין הנטילה, לכן שזה, אבל כמו שהוא אומר, כל הפוסקים גורע, אם אתה עכשיו לא נהגת את זה, אל תוסיף את זה. הפוסקים אומרים, אל תוסיף את זה. זה סיבה אחת לא להוסיף את זה. ויש עוד סיבה, שהמשנה ברורה מביא, שלא להגיד שאו ידיכם קודש. שנייה רגע. פה אני לא רואה שהוא מביא את זה, אני לא זוכר איפה הוא מביא את זה. פה לפניי הוא לא מביא, אבל הוא מביא באיזה מקום שיש כאלה שהיו... שנייה. רגע, רגע, מחילה, מחילה, שנייה, מחילה. מחילה, שנייה אחת, זה פה. או,
מי אומר את זה? האבא אומר את זה? אבא שלי, אבא שלי, ואתה גם אומר את זה? אני לא אומר את זה. זאת אומרת, יש כאלה שנהגו, זה נהגו, אבל כתחילה זה לא עדיף שלא לעשות את זה, והמשנה ברורה אומר אותם לא לעשות את זה. למה אותם לא לעשות את זה? אז אמרנו, אני אומר שתי טעמים לא להגיד צווי דחם קודש. טעם אחד, כי זה הפסק. טעם שני, אומר המשנה ברורה, יש פה בעיה. לפעמים אנשים, הם אומרים צווי דחם קודש. עכשיו הוא אומר בעריכות צווי דחם קודש, כן? הוא מכוון, הוא נתן עדיין. צווי דחם קודש, הוא ברוך את השם ככה, ותוך כדי שהוא אומר צווי דחם קודש, הוא מנגב, נכון? תוך כדי שהוא אומר צווי דחם. ואז כשהוא מנגב, יוצא שמתי הוא מברך על נטילת עדיין? אחרי שהוא ניגב, זה דבר לא טוב. למה? כי אמרנו שוודאי צריך לברך מתי? לפני הניגוב, כדי שהברכה תהיה גם על הניגוב. יוצא שאם הוא אומר, אם הוא עכשיו נטיל עדיין, ואז הוא אומר צווי דחם קודש, תוך כדי הוא מנגב, ואז יוצא שכשכתוב אותו כדי הוא מנגב, בעצם הוא פוסל את הברכה שלו שהוא יברך. גם לפי, גם אם נגיד, זה לא הפסק, אבל צריך להיזהר שהברכה תהיה אחרי הניגוד. ברור? אני אומר לך, הרב, בפסוקות, כל כך הרבה מנקת המזון עשינו, משמונה קוביות יהיה קובייה. הרב, גם עשינו תורה, עכשיו שאומרים, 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 כן, לא חייב, לא חייב, לא חייב. על כל פנים זה עניין הנטילה, נכון? מה שעכשיו, שלוש לא... שלוש וחצי, אתה אמר שני לא בא. שלוש וחצי? אתה יכול להמשיך, כבוד הרב, אין מה? פה אנחנו בשבור. אז אני אומר ככה, בואו נסתכלו דברים אחרי זה נעבור אולי לעוד איזה נידון מעניין. כן, דיברנו שבנטילת ידיים, אחד שנוטל ידיים. אנשים חושבים שמותר לדבר בשעה שהוא נוטל. נוטל, ואחרי זה הוא מדבר קצת, ואז הוא מברך על נטילת ידיים. לא. אמרנו, מעיקר הדין, צריך להיזהר. בין בדיבור חולין ובין להגיד אמן, לא לדבר ולא להגיד אמן מתחילת הנטילה, כן? מתחילת הנטילה ועד סוף הנטילה. ועד סוף הנטילה אחרי הניגור. כיוון שהנטילה מתחילה בתחילת הנטילה, ונגמרת אחרי הניגוב, הוא צריך לזהר שלא לעשות, לא לדבר או לא להגיד אמן. ואמרנו שבין הניגוב לבין הברכת המוציא לחם מן הארץ, שם זה יהיה יותר קל, מותר להגיד אמן, להגיד פסוקים שקשורים מהעניין, מותר להגיד אמן. דברי חולין לא להגיד... רק לא ברור.